הגזרנו לך ליד רבע. המסתר היה עבור אותו. המסתר, לא? טקס השבעה. הנה נשבע מתחייב בצדקי. בו אמוני למדינת ישראל, לחוקיה ולשלטונותיה המוסמכים, ולקבל על עצמי ללא תנאי וללא סייג עול משמעתו של צבא ההגנה לישראל, לציית לכל הפקודות וההוראות הניתנות על ידי המפקדים המוסמכים, ולהקדיש את כל כוחותיי ואף להקריב את חיי להגנת המולדת וחירות ישראל. שתיים, שלוש, אני נכנס! מסדר יבוא אלינו, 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 מסדר יבוא אלינ